קליין בספר שלה באמת אומרת לא, זה לא מספיק. אני חושבת שהיא מתייחסת ספציפית לאירוע היסטורי עולמי שכולנו פה, אני חושבת, טולטלנו על ידיו, והוא גל המחאות של 2011, שבארץ, כמו כמעט כל מקום אחר בעולם, היה נראה לרגע כגל של תקווה, התנגדות המונית. המוני אנשים קמו ואמרו, לא, לא יכול להיות שהשלטונות האלה ימשיכו לדכא אותנו, לא יכול להיות שהמשברים הכלכליים האלה, שהבעלי הון גרמו להם, אנחנו נשלם עליהם. כל הדברים האלה, העמים התייצבו כנגדם ואמרו לא. וכמו שהשם הזה של הספר אומר, לא, לא הספיק. אמרנו לא, וזה לא הספיק. ודיברתי עם האנשים שארגנו את המאבק לצדק חברתי בשנת 2011, למה אין התייחסות הן לפלסטינים בישראל והן לפלסטינים בשטחים, וזה היה אותו דבר. המסר המרכזי שלה בספר זה שלא תלמדו לעבוד ביחד, לא תצליחו. רוב יושבות ויושבי הארץ הם לא שותפים בצורת המשטר. וכשאני אומר רוב יושבות ויושבי הארץ, זה כולל אנשים כמוני, זה כולל מי שאינם יהודים, וזה כולל מי שהם יהודים שהקדוש ברוך הוא הריבון בשבילם, ולא הנציונליטי, ולא הלאומיות. ומי שמתבייש להגיד סוציאליזם, ומי שמתבייש בכלל לדבוק במשהו שקיים כבר, ורק חושב כל הזמן איך ללכת קדימה ולהמציא את הגלגל מחדש, אני חושבת שזה ממש מסוכן ובעייתי, ואני חושבת שסוף הספר בדיוק מראה לנו מה קורה כאשר אנחנו לא מכבדים גם את העבר האדום. אז אנחנו מחפשים בעיות. כשאני מגיע לנתב"ג, אני תמיד עם השפם שלי נכנס לשם ומחכה לשאלה איפה הדרכון שלך, ואני מתחיל את השיחה הזאת, והילדים שלי לא אוהבים את זה, אבל הם מתחילים גם לעשות את זה. כחלק מזה, זה ההתנהגות האישית שלך, איך אתה לוקח אחריות באמת לחנך את השוטר שמרביץ לך והשוטר שעוצר אותך. המסר של הספר, שכל אלה שנזוקים מהגל הקפיטליסטי החדש, אם זה בסביבה ואם זה בגלגלה ואם זה בעמים, צריכים להתאחד, וקריאתו של סנדרס באחרונה להקים גוף כזה או קואליציה עולמית היא הדרך הנכונה. תודה לכם. תודה. תודה. תודה.